שצריך להביא בחשבון. בעצם, אמרתי, המלחמות השתנו, הם גם ידעו את תפקידם במידה רבה מאוד. מדוע? היה טעם לצאת למלחמה כאשר אנשים התפרנסו מהאדמה. אדמה אפשר לכבוש, אפשר להגן, אפשר להרחיב. מדע לא. צבא לא יכול לרבוש מדע. נאמר, תצא למלחמה ותרבוש עוד שטח. אם אתה תרכוש עוד ידע, זה יותר חשוב משטח. ישראל לא הגדילה את שטחה. ישראל הגדילה את יבוליה. מאותו דונם, יש לנו יבול שהוא פי 5. אין לנו 5 דונם במקום דונם. הנילוס איבד עכשיו 10% ממימד. מצרים גדלה פי 5 במספר תושביה. היא לא יודעת מה לעשות. ועכשיו אתיופיה גם בונה סכר, היא יכולה לקחת עוד קצת ממי הנילוס הכחול, ששייך לה, כדת וכדין. אנחנו אומרים בעצם, מעבירים מסרים כמה שאנחנו יכולים, אל תלכו למלחמה. מלחמה זה דבר נורא יקר. אנחנו יכולים לעזור לכם, לעשות מנילוס אחד 3 נילוסים. היות והמקצוע שלנו, לעשות מטיפת מים אחת 3 או 4 טיפות מים, אותו דבר חל גם על הנהר. זה לא כל כך יקר, בוודאי לא בדם. עכשיו אני יודע שכלפינו, בצד היותר חיובי ללמוד מאיתנו, יסתכלו תמיד בחשד ויגיד מתביישים וכדומה. אבל יש עכשיו מצב חדש בעולם. לחברות הגלובליות אין דגלים. ואם חברה ישראלית רוצה ללכת, היא לא צריכה לשאת נס ציונה. היא יכולה להשתלב בחברות גלובליות, אגב, הרבה חברות ישראליות משולבות כבר בחברות גלובליות. והיות ואנחנו מומחים בכמה דברים, גם חברות גלובליות מעוניינות לעבוד. אנחנו איתנו. בלי שנקרא ישראלים כמו שהם לא נקראים בריטים או צרפתים או איטלקים. זה לא שאני מציע שאנחנו נעשה משהו אחר מאחרים. ישראל עשתה בתחום המדבר, בתחום המים, דברים מדהימים, יותר מכל מדינה אחרת. ואנחנו ממשיכים עכשיו. למשל, אחת הסיבות לטרור זה בוודאי רעב, השפלה, עוני, בורות. אפילו בתחום המזון אנחנו יכולים לעשות. לא רק על ידי חקלאות מניבה יותר, אלא אנחנו מתחילים עכשיו ניסיון חדש, מרתק, שנקרא Food for Peace. והרעיון הוא, כמו שאתה יכול למחזר מים, ככל אתה גם יכול למחזר מזון. כלומר, ככה, חצי מכמות המזון הולכת לאיבוד. אפשר לקחת את הכמות הזו, לנקות אותה, להוציא ממנה את כל הדברים שגרמו לריקבון או ליושן, ולעשות מזה, כמו שעושים עם מים, מים צלולים, ראויים לשתייה, רואים גם לאכול. על כן אני אומר, ישראל מצטיינת 2 הדברים. בחיילים היודעים להילחם, אבל גם במדעים המסוגלים לרפא. היום להילחם לטרור צריך לא רק לוחם אלא גם רופא. מפני שהטרור במידה רבה מאוד הוא מחלה. זה לא דבר נורמלי. זה פגע באישיות או בראש